שלום לכם, אחים ואחיות יקרים. כפי שאתם יודעים, סיימנו את כל התורה כולה. ומתחילים ספר חדש, ספר בראשית. ואין כמו להתחיל את השנה החדשה, בלעשות מצוות, מעשים טובים, חסד. אספר לכם משל בדקות אמינו. היו שני שואלים, שישבו על גבעה, ותצפתו על לול תרנגולות. שני השואלים היו ממש רעבים. הלכו. השואל הראשון, ניסה להיכנס, מצא איזה פרצה, איזה חור קטן, הצליח להיכנס. בא, נכנס, אכל, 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 אכל איזה 10-12 תרנגולות ככה. בא, נח, ניסה לצאת דרך החור, לא הצליח. נהיה שמן. אמר, מה אני אעשה, מה אני אעשה? חשב לעצמו, אמר, אני עצור. צם יום, אחר היום, יצא דרך החור, בא לשואל השני. עכשיו השואל השני מסתכל עליו, מתחיל לצחוק עליו. אומר לו, מה עשית? נכנסת רעב, יצאת רעב. אתה עושה לנו בושה לשואלים. מה, אתה טיפש? אנחנו השואלים חכמים. השואל הראשון, נו, אומר לו, מה אתה רוצה ממני? תרגיל לי איך עושים. השואל השני בא, נכנס, הורג תרנגולת, מוציא אותה לבחוץ דרך החור. לא אוכל אותה. הורג אותה, מוציא אותה. הורג, מוציא. הורג, מוציא. ככה מוציא לו בכמות שהוא רואה, לוקח את כל התרנגולות, לוקח למנהרה שלו. שם אוכל בנחת. מה אנחנו מלמדים מזה, אחים ואחיות יקרים? לא כמו השואל הראשון, שדואג רק לעצמו, רק לעכשיו, ולא לעתיד שלו, אלא כמו השואל השני, שדאג לא רק לעכשיו, אלא גם לעתיד שלו, לטווח הרחוק שלו. ככה גם אנחנו צריכים לדאוג לעתיד שלנו, לילדים שלנו ולעולם הבא שלנו. שלנו שלנו.